אז יש לי פה מעגל שמרכזו בנקודה מינוס 3.1 ורדיוסו שורש 10. אני רוצה למצוא את משוואת המשיקים, שאני רוצה להזכיר לכם שכל הרציונל הולך לכיוון מוצא ללא מציאת נקודות. רוב האנשים יגידו לך, אין בעיה, אתה רוצה למצוא את משוואת המשיק, בוא נמצא את הנקודה. אם נדע את הנקודה, נדע את השיקוע, נדע את משוואת המשיק. אנחנו חייבים ללמוד להילחם בהקלה הזאת. אני אמציא את השיקוע ואני אכתוב מהי משוואת המשיק. מהי משוואת המשיק? משוואת המשיק תהיה y ועוד 7 שווה לאיזשהו m x פחות 3. נכתוב את זה mx מינוס y מינוס 3 מינוס 7 שווה ל-0. ונדרוש דרישה שכבר למדנו לדרוש אותה אתמול הרבה. נדרוש ונאמר, הישר הזה ישיק למעגל אם הנקודה מינוס 3.1 יהיה במרחק של שורש 10 ממנו, נכון? כי אם הישר הזה אכן יהיה במרחק ממרכז המעגל של הרדיוס, אז אכן הקו הזה יהיה המשיק, כי רק המשיק נמצא במרחק של שורש 10 מהרדיוס. אנחנו עושים מרחק נקודה מישר, שזה במרחאות כמו מרחק נקודה מישור. נקבל מינוס 3m, מינוס 1, מינוס 3m, מינוס 7 בערך מוחלט, חלקי m בריבוע ועוד 1, תחת שורש, שווה לשורש 10. אזכיר לכם משהו שהוא לא יקרה בתרגיל הזה, אבל הוא כן יקרה בתרגיל הבא. ברגע שאתה מסמן m כנעלם, מה אוטומטית ייתכן שיקרה? שאתה נופל אולי על תחום ההגדרה האנליטית. כלומר, יכול להיות שהפתרון של המשוואה הזאת יביא לנו רק פתרון אחד. אם יביא לנו רק פתרון אחד, זה לא הגיוני, כי בנקודה חיצונית, מה יש? שני משיקים. אז אם יביא רק פתרון אחד, סימן שיש פתרון נוסף, שהוא הפתרון של הישר האנכי. במקרה הזה זה לא יקרה, אבל בתרגיל הבא שאני אמציא זה כן יקרה. ואז גם שם אני אראה לכם איך אני עוקף את הבעיות ואיך אני גם נכנס לבעיות. אוקיי, בואו נפתור את המשוואה הזאת. כתוב שם למעלה 6m ועוד 8, תמיד עושים מורדת כי יש ערך מוחלט. אני גם מתכוון לעלות בריבוע כי אין לי הרבה ברירות. אני מקבל 10m בריבוע ועוד 1. העברתי אגף והעליתי בריבוע. בואו נצמצם, תפתח סוגריים ונקלט. 36m בריבוע ועוד 96m ועוד 64 שווה ל-10m בריבוע ועוד 10. 26m בריבוע ועוד 96m ועוד 54 שווה ל-0. מישהו רוצה לעזור לי? 9 ו-13 מינוס 9 חלקי 13 ומינוס 7. אז הנה השיטה, בלי למצוא את הנקודה, וזה מה שחשוב, בלי למצוא את הנקודה, מצא לי את השיקוע, נתחיל כמובן גמור, y ועוד 7 שווה למינוס 9 חלקי 13 x פחות 3, y ועוד 7 שווה למינוס 3, כן, אני רק מציב x פחות 3, כבר תגיד לי מה מוזר, ומצאתי את משוואות המשיקים, לא סידרתי את זה יותר מדי, ואלה הם שתי משוואות המשיקים. מה עשינו בשיטת העבודה? אני רוצה לסכם אותה. שיטת העבודה, אחד, ממציאים שיקוע m, שתיים
רושמים ישר עם M, 3 מרחק נקודה בסוגריים מרכז מהישר שווה ל-R, 4 פתרון, מתוכננים שני M'ים. אם תקבל רק M1, יש לך כמובן איזושהי תקלה, תפתור.